את אותם אנשים שנלחמים בכל קדוש ויקר, את אותם אנשים שנלחמים בשבת קודש. כמו שחז"ל אומרים, אם הגויים היו יודעים מה נותן בית המקדש להם, לגויים, לא לנו, להם, כמו הוא מציל אותם. הרי אנחנו, עם ישראל, אפילו אנחנו, שאנחנו יודעים שגויים הם לא בדיוק אוהבים אותנו, בלשון המעטה, כן? רוצים לנשוך אותנו, 70 זאבים. כך קראו להם חז"ל, 70 זאבים, כבשה אחת 70 זאבים. משמע שכל הגויים זה זאבים. בכל זאת עם כל זה, ורחמיו על כל מעשיו כתוב. ואנחנו ביום בבית המקדש, בחג הסוכות, מקריבים 70 פרים, כנגד 70 אומות העולם, כדי לכפר עליהם. רבותיי, אנחנו מכפרים על הגויים כדי שיהיה להם טוב. עם ישראל לא שמח במפלה של גוי. עם ישראל לא שמח שקורא לגויים כך וכך. לא, אין לנו שום עניין איתם. שיחיו, שיסתדרו, אין לי בעיה איתם. רק אל תפרעו לנו. גוי שבא להציק לישראל, ימח שמו ושם אביו, אבי אבי אביו, שיעלה מהעולם. אבל גוי שחי את החיים שלו, שיחיו, מה מפריע לי? והחמה בכל מעשיו. כמו צריך לכם על חתול, צריך לכם על כלב, צריך לכם גם על גוי, גם הוא בריאה של הקדוש ברוך הוא. לא, אכפת לי ממנו, מה מפריע לי? שיבו לכם פה עם החמור, אמא משולים לחמור. מה, לא צריך לכם על חמור? כל חמור צריך לכם, אין בעיה. אבל, מכאן רבותיי ועד, מכאן ועד רבותיי לקחת את עצמנו ולעשות את עצמנו ככל הגויים בית ישראל חלילה. לאן אנחנו הולכים כאילו? בואי נעשה, הרי לא יאומן כי יסופר. הגויים עצמם צריכים לדעת, אם הם היו יודעים, אומרים חז"ל, מה בית מקדש מגן עליהם, מכפר עליהם, מביא להם שפע לעולם, הם לא רק שלא מחריבים בית המקדש, אלא הם מקיפים אותו בדובים ואריות, כדי לא, שלא יחריב אותו אף אחד בעולם, כי הם יודעים מה טוב בא להם מזה. הטיפשים האלה במו ידיהם הרסו וחריבו אותו. אבל אני אומר את זה בדיוק אותו דבר. אלו אותם אנשים שיושבים בראשי רשויות, על מקומות כביכול, מקומות גבוהים, בחלונות הגבוהים, מי שיושב בחלון גבוה, דוחפים אותו, נופל מהחלון הגבוה למטה, אתם יודעים. גם אמן היה בחלון גבוה. ועשם את כיסו מעל כל השרים, ונתנו לו בעיטה ונפל למטה. אבל תדעו לכם דבר אחד. אם הם, כל אלה שיושבים כביכול בחלונות הגבוהים ומרגישים כמו חירם מלך צור, אלה על במותיה והדמה לעליון. הוא חושב שבגלל שהוא שם אותו מקום גבוה, הוא נהיה אלוהים. הלו. אם תשים בשמיים קינך, אומר הקדוש ברוך הוא, אם תשים את הקן שלך בשמיים, משם הורידך נאום השם. אני אזרוק אותך מלמעלה ועד למטה. אל תחשוב שקיבלת מקום של גבוה, אז תרגיש אלוהים. הלו, אני מעליך, ואני מעל כולם. תעשה טעות, תקבל בעיטה בדיוק כמו המן וכל החברים שלו. אם זה היה נבוכדנצר, ואם זה היה המן, ואם זה היה נבוזראדן, ואם זה היה סנחריב. כל הגדולים האלה, רבותיי, קיבלו בעיטה ונפלו מלמעלה למטה. זה לא בעיה. רק תדעו דבר אחד, אני אומר, אם כל אלה בחלונות הגבוהים, אם זה ראשי רשויות, ואם זה ראשי ממשלה, ואם זה ראשי מפלגות, לא משנה מי, באופוזיציה ובקואליציה, אופוזיציה לוחמת ואופוזיציה נגררת, ואופוזיציה לא יודע מה. תדעו דבר אחד, אם אתם הייתם יודעים מה השבת נותנת לעם ישראל, לא רק שלא הייתם נלחמים בה, הייתם נלחמים שישמרו שבת. אם הם היו יודעים, רבותיי, מה השבת נותנת, לא רק שלא נלחמים בה, היו נלחמים, רבותיי, בכל אחד שמחלל שבת. היו אוכפים את החוק בכל במלוא מובן המילה.